אני מקדיש אצבע משוקולד זה להמשך היחסים הארוכים והרומנטיים שלנו, להמשך חיים ארוכים של הרומנטיות ושוקולד טבעי מן הטבע. לך אשתי לעתיד. טעים, טעים, מומלץ. עם עוד מתנה שהענקתי לה, עוד ידע על שוקולד, ואיך מכינים שוקולד, ואיך מכינים שוקולד, ואיך מתנשקים שוקולד. נכון? עם הרבה אהבה. בהשראת השוקולד החי. ימי. שיש שוקולד שהוא, לא יודעת אם להגיד בריא, אבל נטול סוכר וגם הוא טעים. ואני יודעת שכבר זכיתי, אבל שזכיתי באמת בבן אדם מדהים שכל פעם מצליח לפנק ולהפתיע. לא יודעת אפילו לאן אני מגיעה. מסעדת שוקולד מדהימה, שיש שוקולד שהוא בריא והוא טעים. קצת מפה, אבל זה ככה,